פתקו חגורות. שלום. קודם כל, מה שלומכם? חי אוויר. לא, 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 אני בסדר. חי אוויר. אני, אין לי בעיה שממשיך לצעוד, אבל אני רוצה שנדבר על פרשת הצוללות, ולא רק על ההתנהלות של המשטרה מול צעדת הצוללות. מה אתה אומר? בוא ננצל את ההזדמנות. פרשת השחיתות הביטחונית החמורה ביותר, לכן כל כך מתעסקים איתה, כולל בצעדה, שנשכחו את הצוללות. ראיתי איזו כתבה שקרית אתמול בישראל היום, שקרית, מאלף ועטף. ואני מבין שנתניהו מבין שזה הסיפור שגם משכנע את התומכים שלו, כי אני פוגש אותם, והם לא יודעים להסביר את מה שהוא הודע כבר, איך הוא אישר לממשלת גרמניה למכור שתי צוללות מתקדמות למצרים מאחורי גבינו, איך הוא התכוון להעלות את מספר הצוללות ל9, שלא יספרו סיפורים, זה דיון באוגוסט 15. ולאחר מכן, שהוא ניסה לחתום על אותו מזכר הבנות עם הקנצלרית, על עסקה בסך 2 מיליארד אירו, על 3 צוללות, ושתי ספינות לוחמה נגד צוללות. זה נעלם, איפה ספינות לוחמה נגד צוללות? שכחנו מהם? נגיד שהוא מסביר עכשיו שהצוללות זה כדי להחליף, אז מה עבר לך ב-2016 לחתום על זה? עוד לעשות את זה בצורה לא מסודרת? הוא יודע איך זה עובד, צריך להביא את זה לקבינט. בכל אופן, ברור שיש לו פה שני נתיבי כסף, שאחד מגיע עד קרבתו, שזה שמרון, שלא יספרו סיפורים. השני הגיע לו כבר, זה המניות. לכאורה, קל להוכיח את זה, צריך לחקור את זה. אם זה לא ייגמר במישור הפלילי, כמצופה, אז ועדת חקירה ממלכתית לא יהיה מנוס. יכול שנצטרך להחליף אותו קודם, אם שתהיה ועדת חקירה ממלכתית, זו לא פרשה שהולכת להיעלם. יופי, עכשיו בוא, בזמן שאנחנו צועדים למעלה, אני רוצה... רגע, אנחנו צריכים לבוא לי לחצות. אז רגע, אז אני רוצה לשאול אותך, בוא נדבר רגע על אוגוסט 15. כן. באוגוסט 15 יש בעצם ישיבה של קבינט? לא, מה קורה באוגוסט 15? אוגוסט 15 זה ישיבה. כן, שמי נוכח בה? בה אני מביא לפני נתניהו את תרש גדעון, כן. לפני הקבינט, כהכנה שלא יפגוש את זה פעם ראשונה בקבינט. הבנתי, אז זה לפני ישיבת הקבינט. כן, אז הוא יושב עם ראש המל"ל, אז יוסי כהן, עם אבריאל בר יוסף, אחרים. ואני יושב עם הרמטכ"ל, גדי איזנקוט, עם ראש אג"ת, עמי כמובן. ומנכ"ל משרד הביטחון, דן הראל, ועוד העוזרים, ראש מטה שלי וכולי. וכולנו מופתעים שבתחילת הדיון, נניח יוסי כהן מסמך על השולחן, הנחיות ראש הממשלה לתוכנית הרב-שנתית, להעלות את מספר הצוללות ל9. זאת אומרת, הסיפור של סדק 9 עולה בצורה רשמית בפני כל הגורמים שציינת כרגע. זה מוסמך על נייר של המל"ל, שנמצא גם בידי המשטרה, שלא יספרו סיפורים. זה אחד מהניירות שאתה העברת אחר כך גם ליועץ המשפטי. לא אני העברתי, זה ה... המשטרה, כשהיא לקטה את החומרים. משרד הביטחון, המשטרה שמה יד על מסמכים. אוקיי, אז זה ממוסמך שנתניהו רצה 9 צוללות. 9 צוללות, בלי טיעון, בלי דיון, בלי שום דבר, בלי עבודת מטה. ואני מפוצץ את זה, בדיון אני מפוצץ את זה. ואז אומר נתניהו ליוסי כהן, אני רוצה את העמדה הרשמית של המל"ל. רגע, הנייר הזה, איזה עמדה של מה זה היה? ואז יוסי כהן עושה עבודה, ובאוקטובר מוציא מסמך, אולי לזה רומז ישראל היום אתמול, אבל המסמך של יוסי כהן אומר, אני מקבל את עמדת מערכת הביטחון, לא יותר מ5 צוללות, כתוב גם כן. אפילו לא 6, 5. לא 6, לא, אני גם אומר שכשהשישית תגיע, הייתה אמורה להגיע בשנה שעברה, אין לי צוללה. אני אפנות את הראשונה, כי אני לא אחזיק יותר מ5 צוללות. זה עולה הרבה כסף. נכון. לכן כל מהכתבה של ישראל היום אתמול היא שקר, שקר וכזב. הוא נאחז בזה שאכן באוקטובר היה מסמך, אבל המסמך של יוסי כהן אומר, אני מקבל את עמדת מערכת הביטחון, 5 צוללות, אפילו לא 6. ואז פתאום בפברואר יש את האירוע שבו אז אני... אז מה קורה בפברואר? בפברואר, אני מגיע פקס... פברואר 16, הפקס האדום. אותו פקס אדום שתואר כבר על ידי עמוס גלעד, שבו אנחנו מבינים שנתניהו אמור לנסוע לברלין. ולחתום על מזכר הבנות עם הקנצלרית, על רכש של 3 צוללות. דיברנו על הצוללות, אמרנו צריך 5, מה פתאום, מה בוער עכשיו ל3, נגיד אם זה ולהחלטה. 2 ספינות לוחמה נגד צוללות. מי ביקש? אף אחד לא ביקש. אני עושה את הבירור שאין איזה מישהו למטה שעשה עבודת מטה, זה קורה, מה שנקרא, הרבה סרנים עשו עבודה בצבא, או... כן. מגלה שאף אחד. ואז אני מפוצץ את זה מול נתניהו, וזה הופך להיות האירוע המשמעותי שבו אני מונע ממנו לחתום על אותו מזכר הבנות, 2 מיליארד אירו וכו'. זהו, וזה הפיצוץ שמביא בסוף לזה שאני מתפטר. כל השאר סיפורים. כמובן שיש פה המניות שלו,
נתיב כסף שהגיע אליו. כן. מה זה התשובות העלובות האלה שמיליקובסקי, בעלים של החברה, לא ידע שמדינת ישראל קונה? צוללות. טיסנקרופ, כן. צוללות, ושי, ושנתניהו מסביר שלא ידע שהמניות האלה, ושל חברה שמוכרת חומרי גלם, לטיסנקרופ. תשובות מעליבות. לכן אני מקווה שקודם כל בגץ ימצא את העניין. יכול להיות שקשה לבגץ להתמודד עם יועץ משפטי למשלם, התשובות שלו ברמה העקרונית. אז לכן, לא יהיה מנוס, לא חצי ממלכתי. אוקיי, עכשיו עוד שאלה. בוגי, אני חושבת שדווקא בגלל שאתה היית בתוך מעגלי קבלת ההחלטות וברגעי האמת של הרבה מקטעים מהפרשה, אתה סומנת על ידי נתניהו וצוותו כגורם מאיים, ובגלל זה תוקפים אותך אישית. ברור, ברור. למשל, הכתבה אתמול, יום שישי בישראל היום, שבה לכאורה מנסים להגיד שהדברים שלך, או למשל שמתייחסים, מנסים שופרות בלפור, לא ייחס לך שהעדות שלך במשטרה כאילו היא לא מוצקה ולא איתנה, וכאילו היא לא נשאלת על כלום. אז השאלה היא בעצם, איך אתה מתמודד מול, זאת אומרת, אתה סומנת כגורם? אני יודע, אני גם סומנתי פוליטית, מההתחלה. כן, כן. את חושבת שבאמת לא עברתי את אחוז החסימה? היה קמפיין שלא עובר את אחוז החסימה, ואז כן, אז נבואה שמגשימה את עצמה. אבל זה לא משנה. אוקיי. לי ברור, והקול שלי הוא מאוד ברור ומאוד צלול ומאוד עקבי, אני לא לבד. כי העתירה של התנועה לאיכות השלטון, שהיא עתירה מאוד חשובה, מגובה בעשרות תצהירים של האנשים שאי אפשר להתעלם מהם. לכן גם בג"ץ קיבל את העתירה. כל העתירות האחרות נעדפו באמירה ועדיין בחקירה. הרי יש כאלה שכבר הוחלט להגיש נגדם כתב אישום, בכפוף לשימוע, וזה לא נגמר, בכוונה זה נמרח. לא נטפל כרגע במנדלבליט, זה סיפור ארוך. אני אומר, אני נותן בו אמון, כל עוד לא הוכח אחרת. רגע. אבל, כן. אבל, ברור לחלוטין, שהפרשה הזו לא מוצתה. למשל, מכירת הצוללות למצרים היא לא נחקרה. המניות לא נחקרו. לכן זה חייב להיחקר. עוד שאלה. מקווה שבג"ץ יוציא את הערמונים מהאש. עוד שאלה. איזה מסמכים אתה העברת למנדלבליט? ומה אתה אומר על כך שמנדלבליט לא משיב למכתבים שאתה כותב לו ולשאלות שאתה מפנה אליו לאורך השנים? תשאלי אותו, והרבה שאלות פתוחות. אני כבר התבטאתי פומבית. שבמקרה הטוב, מישהו אמר לו שבמידה ויש מעורבות של שקיפות פוליטית, זה תהיה פגיעה בביטחון המדינה. שזה פייק. גם אם זה נכון חלקית, כי יהיה עיכוב באספקת הכלים, יהיה עיכוב, כמו ליוון, גילו שם פרשת שחיתות עם שר הגנה, עיכבו להם את אספקת הסטילים, אבל בסוף סיפקו, אחרי שהוא נכנס לכלא ל-20 שנה. כן. עד שלא ננקה את האהובות, העננה הזאת תהיה. ולכן כמה שיותר מהר לחקור. אחת, גם אם זה יעכב, אני אומר, הפגיעה בביטחון הלאומי היותר משמעותית זה חוסר האמון במערכת אכיפת החוק. כשמסתובבים קצינים כל כך בכירים, ואנשים כל כך בכירים במערכת הביטחון, ולא ישנים בלילה בגלל זה, ולא ישנים בלילה, והם גם חלקם נתנו את הצעירים, זו פגיעה בביטחון הלאומי, כשלא נותנים אמון במערכת אכיפת החוק. ולכן תפקידו של מנדלבליט, ועכשיו גם תפקידו של בג"ץ, לטפל בזה באופן כזה שהאמון במערכת אכיפת החוק ישוב לכולנו. אוקיי, נשחרר אותך, יאללה חברים. סליחה על העיכוב, תודה רבה, בוגי יעלון. כתבו לי בחמש, בבקשה, בבקשה.